לא שום דבר, אבל חס וחלילה היה קורה משהו, כן. אני מניח שהתגובה הייתה תגובה טובה. אבי דוד, תודה רבה לך. תודה רבה. אני רוצה לפנות אליך, ניצב בדימוס דן רונן, לשעבר מפקד מחוז צפון במשטרה, גם במלחמת לבנון השנייה. כמו שאתה רואה את מצב העורף היום, הרשויות בדרום וגם הרשויות במרכז. קודם כל צריך להגיד שהפעם הזאת, ממה שאני רואה, צופה, בהחלט נעשתה פה חשיבה. יש פה החלטות מאוד ענייניות, מקצועיות, גם של הדרג המדיני, גם של הדרג הצבאי. ונכון לרגע זה, אני חושב שאין איזה הישג בולט לצד השני, זולת ההישג של צה"ל. אני חושב מגיע לכל האנשים שעוסקים במלאכה היום. זה בגלל ההיערכות נכונה בעורף או בגלל כיפת ברזל? גם וגם וגם. זאת אומרת, זה הכל ביחד. אבל, יש פה אבל אחד, וצריך ללמוד את זה מאשדוד היום באירועים של אשדוד. אמר מי שאמר, כולל אלה שהם ראש הפרויקט של כיפת ברזל, 85% הצלחה יש למערכת הזאת. כלומר, צריך לזכור, יש א', איזושהי בעיה שאי אפשר לתת ביטחון של 100%. ב', עובדה, הפגיעה הזאת עכשיו באשדוד אומרת, כיפת ברזל לא הצליחה, נפל טיל, פגע, תקפידו על אותן הוראות שבעצם משוננות מ-2006 ועוד לפני זה, גם בדרום, גם בצפון, בכל ההזדמנות, בכל העימותים, פעם מול החיזבאללה, פעם מול החמאס. אין לי ספק שאם מישהו מבין שיש הזקה, וגם שהוא יודע להקפיד בימים שבשגרה, אפילו בימים האלה שעכשיו יש לחימה, להיות באזורים הבטוחים, זה חוסך חיים, זה גם, אמר מי שאמר בצדק, תומך את המהלך של מדינת ישראל, של צה"ל ברצועת עזה. עם כל ההיערכות הזאת בעורף, יכול להיות שאנחנו קצת שוכחים או קצת שמים יותר מדי בצד את הסיכון שחמאס ינסה לבצע פיגועי טרור כאן בתוך ישראל? אני חושב שהאפשרות הזאת תמיד קיימת ברקע, ואני חושב שגופי החירום והביטחון, בוודאי שב"כ, צה"ל, בוודאי משטרת ישראל שאמונה על ביטחון הפנים במדינת ישראל, זה תמיד נמצא ברקע. אבל נכון לרגע זה, ונכון למה שאני יודע מדווח גם מהשטח, דיברתי עם מפקד המחוז יורם הלוי, שצריך לאחל לו הצלחה שהתחיל בתפקיד בימים אלה, כן. בעצם הם נערכים להגיע מהר ככל האפשר לזירות ולחלץ אנשים שצריכים את הסיוע גם של מד"א, גם של כיבוי, גם של המשטרה. אני חושב שגם המהלך הזה שהתחיל, אומנם בגין נסיבות אחרות, להעביר את הכיבוי למשרד לביטחון הפנים, את מד"א, צריך להשלים את המהלך הזה, זה נותן איזושהי יכולת, פחות תאומים, יותר כן. פרקטיקה, יותר מעשה, יותר מקצוע, למי שאחראי לביטחון הפנים, המשרד לביטחון הפנים. בסדר, ועל רקע הדברים שלך, אנחנו נגיד שיש עכשיו אזעקה במועצה האזורית חוף אשקלון, אם יהיה מה לעדכן משם.